כן. שלום כבוד הרב. כן. רצינו לומר קודם כל באמת ישר כוח על כל על כל ההוכחות והתוכחות של כל הרבנים וכל הנושא של הכשרות. נו. ברוך השם אנחנו זכינו לאכול שחיטה קטנה. אנחנו קונים מהרב. ובעלי הוא חסיד גדול של הרב. ובאמת בהתחלה היה קצת אצלי לפחות בלבלה כזאת של לא יודעים מה לעשות ו רב אומר ככה ורב אומר ככה ומה כולם אוכלים לא כשר, אבל ברוך השם זכינו ואנחנו אוכלים עכשיו רק שחיטה קטנה, וגם הרב בירך אותנו להרבה עניינים וראינו בזה ממש ברכה באותו רגע. אז רצינו קודם כל לומר תודה רבה לרב וישר כוח, וגם הבן שלי רוצה להגיד משהו לרב. בבקשה. בטח אתה רוצה להשאיר הנוע עבדו דקות שבריחו, לא? אני רוצה לבוא אליו. תיזהר כשאתה יורד, תשים לב. בוא לפה, בוא, אתה רוצה לשיר? אשריך. תעמוד פה. כן. שלום כבוד הרב. חבר שלי כל היום מעצבן אותי. הוא אומר לי כל היום כטלוויזיה ודברים כאלה טמאים. ומה אתה עונה לו? אני אומר אותו לגננת. ומה אומרת הגננת שהוא אומר טלוויזיה? ואני לא עושה לו כלום, ואז הוא... תשים את המיקרופון, אני לא שומע. תשים את המיקרופון, כן? ואז הוא בא ואומר אותי גם. מה, הוא מלשין עליך לגננת? כן, אפילו שלא עשיתי לו כלום. ואפילו שלא עשית לו כלום. ומה אתה רוצה עכשיו, ברכה? שמה אני אברך? שאני אברך אותך או אותו? אני אברך אותו. אתה יודע מה השם שלו? מה השם? יוראי. ואימא שלו? אתה לא יודע. נהוראי? אני יודע רק את האבא. מה השם של האבא? פרץ. נהוראי בן פרץ, השם יחזיר אותו בתשובה, ולא יגיד מילים טלוויזיה, ולא יציק לך ולא ילשין עליך לגננת. תגיד אמן. חזק, תגיד אמן. אמן! אוי, אתה יודע לשיר שיר? אתה לא רוצה לשיר שיר? אנו עבדו דקות שבריחו, אתה מכיר? אתה לא מכיר. אני אשיר ואתה תשיר איתי? גם לא. אתה מתבייש. זה טוב שיש לך בושה. בוא, אני אברך אותך. תזכה להיות צדיק, תלמיד חכם, וירא שמיים. תגיד אמן. אתה רוצה להגיד דרישת שלום לאמא? ערב טוב לכולם, ברוכים תהיו. השם יזכה אתכם לאכול רק כשר.